גדוד 9208 בפיקודו של ישראל בן פזי לא יעצור, ימשיך עד שנשלים את המשימה שקיבלנו. כובשים, מגרשים ומתיישבים. כובשים ומגרשים ומתיישבים. שמעת ביבי? כובשים ומגרשים ומתיישבים. בשנה הבאה נשרוף את בית הספר ונרביץ גם לכל המורות. איזה כיף לראות בתי ספר נשרפים בעזה. 6, 5, 4, 3, 2, 1. עפה לי הנשמה! יואו! איזה דבר! שלא יהיה להם לאן לחזור! בום! עוד פעם! עוד פעם! מנורת מנגינה, 250 שקלים. אוקיי, חדש מחוסן.